תובנה מדהימה ומחשלת להורים, למבוגרים ולילדים. התנא באבות אומר, לא הביישן למד ולא הקפדן מלמד. אין הביישן למד. הביישן לא יכול ללמוד, כי הוא אף פעם לא ירצה לשאול שוב או לומר שהוא לא הצליח להאמין את הנאמר. אבל מאידך, גם לא הקפדן מלמד. אתה בתור קפדן לעולם לא תוכל להיות מלמד, לעולם לא תוכל להיות מורה. כי תלמידים לא יכולים לקבל מוסר, תורה, יראת שמיים או כל נושא אחר בעולם ממורה שהוא קפדן. הם חוששים ממנו. הם מפחדים לומר שהם לא באמת הבינו. הם חוששים להסביר את המצוקות שלהם, וכך הם הולכים ומדרדרים. לא הקפדן מלמד. מהי רמת הקפדנות שבה כבר לא ניתן ללמד? כלומר, האם ישנו רף מסוים שבו אנחנו אומרים כאשר אתה חורג ממנו אתה הופך להיות מורה קפדן ופחות ממנו אתה מורה נחמד? בפשטות, זה תלוי מאוד מאוד באזורים, בערים, זה תלוי אפילו בעדות, זה תלוי בשפות, זה תלוי בכל מיני דברים שמרכיבים יחד את המושג קפדן. ככל שהרף של התלמיד נמוך יותר, והרף של הקפדנות של המורה גבוה יותר, כך התלמיד לא יכול לעמוד באותו עומס של קפדנות. לעומת זאת, אם הרף של התלמיד גבוה יותר, הוא יכול לעמוד גם בקפדנות הממוצעת של המורה. במילים אחרות, יש כאן משהו שניתן לעבוד עליו. אם נפל על הבן שלך או עליך בתור ילד, מורה קפדן, יש סיכוי שעם עבודה עצמית של יום אחר יום, תצליח להגיע למצב שבו תהיה מחושל יותר, חזק יותר, וכזה אחד שהקפדנות של המורה לא תהיה צמודה מדי לסף הגירוי שלך. תוכל להגיע למצב שבו תסתכל על המורה, תראה אותו כועס, ותאמר לעצמך, הוא אמנם כועס עליי שלא בצדק, אבל אני החלטתי שאני לא לוקח את הפגיעה לליבי. החלטתי שאני מסתכל עליו וממשיך להקשיב. במילים אחרות, אתה יכול להפך להיות תלמיד אמיץ עם כוחות שמתגברים גם על רב או מלמד קפדן אמיתי. במילים אחרות, אפשר להמשיך עם זה לכל החיים. כי תמיד בכל מקום שתהיה, יהיה את המישהו העצבני הזה שקשה לעמוד בחברתו. ואתה תהיה הבחור המחוסן שיכול לחייך לו בפרצוף, לאחל לו ערב טוב, אפילו לומר לו שלמרות פרצופו הכעוס, הוא עדיין נראה יפהפה ומדהים יותר מכל בני הסביבה. בהצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.